שועה בתוך הרחבה, הכדור הולך לאחור, ירין לוי נבלם, זה הולך לירדן כהן עם רוחב טוב ושועה! עכשיו פותח מעברים וגם עובר את קונאטה, 4 מול 4, אנטווי כל הדרך, לגונזלס מהפך! כלילות, ירדן שועה כל הדרך, ירדן שועה, עדיין שועה, שועה לבד, שועה, סולו! אינו! 4-2 בטח! כמעט מושלם, אז גם הכדור שלו מושלם ליונה מול קוליקוב, 2 מול 2, יואו! והנה השישי! שוב בית"ר, כלוא, עכשיו בן שמעון! עוד ניסיון שם של בית"ר לעשות 8! באין מפריע! כלוא, שופט!